אישה זו הכינה את נפילת מצרים מאות שנים לפני שקרתה. הנסיכה הזו נלקחה לארמון פרעה כפילגש, אך בכל פעם שניסה להתקרב אליה, כוח בלתי נראה היכה בו. לא פעם אחת, אלא 10 פעמים. לפי כתבי הקודש הקדומים, היא ציוותה על מלאך שהעניש את פרעה בכל ניסיון, והזהיר אותו להתרחק. אישה זו הייתה שרה, אשת אברהם, שנקראה אז שרי, שפירושו הנסיכה שלי, בעברית. מאות שנים מאוחר יותר, מצרים שוב הוכתה. 10 המכות שהדהדו את 10 המכות של מלאכה של שרה. 127 שנות צדקתה הפכו לשורש רוחני שאפשר למלכה אסתר, צאצאיתה, לשלוט על 127 מדינות פרס. גיבורה נסתרת שאמונתה עיצבה אימפריות. עקבו אחרי אור הזאב מתוך סדרת Hidden Heroines.